פרשת השבוע, וידבר, יש לנו שתי פרשיות, הרמות קדושים. וידבר אדוני את משה לאמור, דבר אל כל העדת בני ישראל. ואמרת עליהם קדושים תהיו כי קדוש, אני אדוני אלוהיכם. המדרש אומר, קדושים תהיו. אומר המדרש, יכול כמוני, תלמוד לומר, כי קדוש, אני השם אלוהיכם. זאת אומרת, אומר רב חיים שמואל לויץ, זכר צדיק לברכה, תשים לב מה שהמדרש אומר, קדושים תהיו, יכול כמוני, זאת אומרת, החכם שם במדרש, היה לו מקום לומר, יכול כמוני, מה? הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תהיו קדושים, כמוני? וגם, תהיו כמוני? לא, תרגע, כי קדוש אני, אני השם אלוקיכם, אבל בלי שהתורה הייתה אומרת, כי קדוש, אני השם אלוהיכם, אז היה מקום לומר שהאדם יכול להגיע למדרגות גבוהות של קדושה. זאת אומרת, זה נכון, וזה מה שאנחנו לומדים מזה מוסר השכל, זה נכון שבאמת הקדושה, קדושתו של הקדוש ברוך הוא, זה למעלה מקדושתם, מקדושת הבשר ודם, זה אין לנו בכלל מושגים, אנחנו לא יכולים לקלוט ולהבין את זה. הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ולא דמות הגוף, ואנחנו בשר ודם, ויצר רע ומאש, ואנחנו בשר ודם. אבל בכל אופן, בתביעה, בבקשה, במצווה שהתורה מצווה אותנו, והתורה אומרת לנו, קדושים תהיו, תדע לך שבכוח יש לך אפשרות שאתה יכול להתרומם. גם האדם השפל הזה, גם האדם שהוא נמצא קרוץ מחומר ומעפר, ועם כל היצרים שלו והדמיונות שיצרה משגע אותו, גם אתה יכול להתרומם ולהעפיל גבוה גבוה, ולהגיע למדרגה של קדושים תהיו, להגיע של מצב של הבדלה, שאני ויש את היצר רע ויש את השגעונות שבחוץ. קדושים תהיו, וזה המצווה. הקדוש ברוך הוא אומר, דבר אל כל עדת בני ישראל. אין לנו מצווה בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר, דבר אל כל עדת בני ישראל. ככה ציווי כזה, דבר אל כל עדת בני ישראל. כי אם הקדוש ברוך הוא היה אומר למשה, טוב, דבר אל בני ישראל, קדושים תהיו. אז זהו, אלה האנשים שקצת קשה היו אומרים, תשמע, זה לא בשבילי, זה בבסלי, זה לבן איש חי, עזוב, אני אדם פשוט. למי אתה בא להגיד ציווי כזה של קדושים תהיו? לי? אני יכול להיות קדוש? התורה אומר, דבר אל כל עדת בני ישראל, קדושים תהיו. כולם יכולים להגיע למדרגה הזאת של קדושים תהיו. אדם צריך להגיע, אדם צריך להיות שקודם כל, לדעת מה הכוח שלו בפועל, מה הוא יכול, כמה הכוחות שלו באמת, ואם אז הוא יכול להתמודד. דוד המלך אומר בתהילים, יעצה עליך עיני, אז כי לך ואורך בדרך זו תלך, יעצה עליך עיני. אל תהיו כסוס כפר עדי נבין, במתג ורסן עדיו לבלום בל קרוב אליך. לא יצויר שהיו אומרים פתאום, היום היה בא מתפרסם מודעה, מי שרוצה פגישת ייעוץ עם דוד המלך, ייעוץ ללא תשלום, ללא הגבלת זמן, אבל תקבע תור מראש כדי שנוכל להכניס אותך. אני מבטיח לכם, היה תור מקריית שמונה עד אילת. תור של מכוניות שאנשים רוצים לעמוד בתור, לבקש, אדוננו דוד המלך, כל אחד עם הבקשות שלו, עם משאלות הלב, זה צריך ככה, זה צריך יהיה עצה בזה, זה צריך עצה בזה, וזה צריך עצה בזה. טוב, כמה זמן בן אדם צריך לחכות בתור? תור ארוך כאורך הגלות. כשבסופו של דבר מגיע הזמן, והדלת נפתחת, ואתה מכניסים אותך, אתה רואה דוד המלך, עם הכתר, יושב על הכיסא המלכות, ואתה מניגש לדוד המלך, מנשק לו את היד, ואומר לו, דוד המלך, אדוננו דוד, כמה דמעות שפכתי כשקראתי תהילים, אני רוצה לבקש ממך עכשיו עצה מועילה לחיים, תן לי עצה, תן לי איזה טיפ, משהו טוב שיועיל לי. ודוד המלך אומר לך, תשמע, אתה רוצה באמת עצה טובה? יזכיל לך ואורך בדרך זו תלך. זה לא סתם עצה, זה עצה עם הרבה שכל. יעצה עליך עיני. אני אתן לך עכשיו את העצה הכי חזקה שיכולה להיות. אל תהיה סוס. זהו? בשביל זה באתי? בשביל לשמוע עצה כזאת היא לא להיות סוס? גם בלי דוד אני יודע את זה. אל תהיו כסוס. חזק וברוך. זהו? רבי חנניה, רגע, אין פה עשרה. אבל אין זה, בשביל מה עשיתי את הדרך הזאת? ובאמת יש פה מוסר השכל גדול מאוד. הסוס, ככה אמר פעם רב שלם שבדרון, הסוס
רואים אותו שכל בוקר העגלון מגיע, תופס את הסוס, שם לו את המושכות, את הרסן, רותם אותו לעגלה, ומתחיל להצליף בו. או על הבוקר, עוד יש לו כוח. אחד, שתיים, כבר הבטריה נחלשה, המצבר כבר... והסוס קצת מתחיל לחרוק, והעגלון מצליף בו ונותן לו על ימין ועל שמאל, ואתה לא תזוז ואני אתן לך. והסוס, סוס, צריך ללכת. והוא הולך, רגע, תעצור רגע, אדם סוס. אתה כל כך סובל מהעגלון הזה. יש לי בשבילך הצעה כל כך טובה. כשאתה נמצא ככה במדרון, ואתה רץ, והעגלון לא צריך לתת להצליף בך, אתה רץ ככה כמו שצריך, לאט, טוב. כשאתה מגיע לאיזה סיבוב, לאיזה עיכול, אז אתה תן איזה סיבוב אחד ימינה, ותהפוך את העגלה על כראשו, על קרעה ועל קרבו. העגלון יעוף לצדדים, ואתה יהיה לך שקט עד שהוא ירפא את כל השברים שלו, יהיה לך חודשיים שקט. למה אתה לא עושה את זה? אתה יודע למה? כי הוא סוס. וסוס הוא סוס. הוא לא מבין שיש מישהו שזהו, הוא סוס, אל תשאל שאלות. הוא לא חושב לרגע. וזה מה שדוד המלך בא להגיד. אז כי לך ואורך בדרך זו תלך. יעצה עליך עיני. אל תהיו כסוס כפרד אין אבין. שיש פה איזה מתק ורסן יצרה תופס את הבן אדם. האם איזה רסן? והוא אומר לך, תרוץ, תרוץ, תרוץ. רגע. אבל אתה אל תהיה כמו הסוס. הסוס לא רוצה רגע לחשוב, רגע, אני יש לי פה, אני פה מנדאמר, אני פה בעל הבית. אתה יכול לתפוס את המושכות לידיי ולהגיד ליצר רע, אני פה בעל הבית. איך אמר פעם? יצר רע אמנם הוא אריה, אבל מנייר. אתה תן לו בומבה אחת ואתה מרסק אותו וקיפלת אותו. זה דמיונות. ואדם צריך לדעת את העוצמה שיש לו. הקוויה בן מעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים. ואין אתה בא לידע עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אחר כך אומר עוד הפעם, דע מאין באת וטיפס רוח, ולאן אתה הולך. חוזר עוד הפעם. בשביל מה הוא חוזר? שמעתי לפני 19 שנה מהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. הוא אומר, רבי נשחי מביא את זה. הקוויה בן מעללל אמר, קודם כל, אדם צריך לדעת מאיפה הנשמה שלו. אחרי שהוא יעשה את המצוות, אז יש לי כבר צורת עבודה אחרת. הקוויה במעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים. יבוא יצר רע לבן אדם, יגיד לבן אדם, אתה מה אתה שווה? מי אתה בכלל שתעשה מצווה? מה הלולב שאתה מנענע חשוב, כמו הלולב של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נענע עם הכוונות? כמה אהבת השם שלך באמת גדולה ביחס לאברהם, אבינו? ככה יצר רע יבוא ישגיע לך את השכל. מה התפילה שלי באמת שווה? אני לא חושב, אני לא מכוון. נו, אז אולי כדאי בכלל שאני בכלל לא אתפלל. מה, התפילה שלי עולה, אולי עד התקרה. הקוויה בן מעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים. קודם כל, דע מאין באת. אבל הוא לא אומר מאיפה. זה משהו הנעלם. הדבר הנעלם זה כנגד הנשמה שהיא נעלמת. דע מאין באת, אתה יודע מאיפה אתה? הנשמה שלך חוצבה מתחת כיסא הכבוד. מחצב הנשמות זה יותר גבוה ממחצב המלאכים. מי אתה בכלל? ולאן אתה הולך? אתה יודע לאיפה אתה הולך? לאיזה עולם הבא? במקום עידון, שם הנשמות נהנות מזיו השכינה, ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון. אבל תפרגן לעצמך קצת, תדע כמה כוחות תמונים בך. אחרי זה, צריך קצת לעבוד עם יצר רע, עם הצורה שלו, תן לו קצת בשיניים, מה נעפר ורימה ותולעה, מה אתה שווה? אבל קודם כל, זה האדם צריך לדעת, זה הפרשייה שלנו פותחת, וזה בפתיחה של ימי הקיץ. שאדם צריך חיזוק גדול, אדם יוצא לרחוב, אדם יוצא, ויש לפעמים יצר רע מזמין, אנחנו מתפללים כל בוקר, אל תביאנו לידי ניסיון, מי לנו גדול מהגאון מבילנה, קודש קודשים, שכל פעם שהיה יוצא מפתח הבית, היה מתפלל ריבונו של העולם, העבר עיניים מראות שו, תעזור לי שלא יקשל במראות אסורות, מי לנו הגאון מבילנה, אם הוא היה מתפלל, כמה אדם צריך להתפלל? רק שלפעמים אדם, השם ישמור, אומר, טוב, עזוב. זה כבר מרים ידיים מראש. זה התורה באה ואומרת, דבר אל כל עדת בני ישראל, קדושים תהיו, יש לך את המצווה הזאת, ויש לך את הכוח, ואדם שבא להתאר, מסייעים אותו. זה פירוש אחד שאפשר לומר. אבל דבר נוסף, חשבתי היום, כשאנחנו אומרים, קדושים תהיו, כי קדוש אני, השם אלוקיכם, אז היום תדבר למישהו, תגיד לו, שמע, זה קדוש. הוא קדוש, או אני רוצה שאתה תהיה קדוש. אז בן אדם מתרגם לבד, איך נהיים קדושים? בטח, בטח, שישה ימים לא לאכול ולשתות,
או אני יודע מה, 40 יום לאכול רק לחם ולשתות קצת מים, אסור לך לאיזה סיגופים, גלגולי שלג, גלגולי קוצים, לא יודע מה. בתורה לא כתוב ככה, כתוב קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. אתה יודע מה המושג של קדוש? איש אמו ואביו תיראו, את שבת אותי תשמורו, הכך יש לך מצוות קוצריכם את קציר ארציכם, לא תגנובו, זה תהיה קדוש, תדע לך. אל תחשוב שקדוש זה מדרגות של אנשים פרושים, אלה שנמצאים במערה 12-13 שנה, זהו, זה מדרגות של קדושה רק בשבילהם. קדושה זה כל העדת בני ישראל, וקדושה זה לא לגנוב, זה לא לשקר, לא לחחש בעמיתו, לא להעלים פעולת שכיר, אתה חייב לתת, אתה עשית משהו, מישהו עשה לך עבודה, יש לך כסף לשלם לו, אתה צריך לתת לו, זה להיות קדוש, זה קדוש, מה זה קשור לקדוש? זה הגינות, זה הקדוש, תדע לך, ככה נהיים קדושים. ויש לנו מיד את הציווי, איש אמו ואביו תיראו, ועת שבתותיי תשמורו, היום אל השפת אמת, דבר עצום, איש אמו ואביו תיראו, אדם צריך שיהיה לו מורה אב ואם. אחד מהדברים שאדם צריך שיהיה לו מורה אב ואם, הגמרא אומרת במסכת קידושין, והשולחן ערוך פוסק את זה, לא יעמוד במקום אביו. אם יש לאביו איזה מקום מיוחד, שהוא רגיל לעמוד שמה בסוד ישרים ועדה, שהוא מתייעץ עם חכמי העדה, אבא שלו רגיל לעמוד שמה, זה מקום מכובד, אתה הבן אסור לך לעמוד שמה. איש אמו ואביו תיראו, מורה אב ואם. אז הוא אומר, יש לנו מצווה, את השם אלוקיך תירא. אם כלפי אבא שלך בשר ודם, יש לך מצווה שאסור לך לעמוד במקום של אבא שלך, אז את השם אלוקיך תירא, על אחת כמה וכמה, פי מיליונים, שאל תעמוד בסוד השם, ואל תגיד, אני רוצה להבין קצת את דרכי השם. יש לך מצווה, אם במורה אביהם אל תעמוד במקום של אבא שלך, אז ביראת השם, את השם אלוקיך תירא, אל תנסה לעמוד שמה, כי שמה... מי יעמוד בסוד השם? מה? אבל אני לא מבין, למה פה קשה לי, ולמה פה לא הולך לי, ולמה פה התפנצ'ר לי, ולמה פה הלך לי? אל תעמוד בסוד השם. אדם צריך לקבל על עצמו את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, כי כך רצון השם, וזהו. אדם צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא עושה לו את הכי טוב שיש. אבל לפעמים בן אדם הראייה שלו קצרה, הוא יכול להתבחין ולבכות שנים, לפעמים פחות, לפעמים יותר, אבל הוא בוכה והוא לא מבין למה השם עושה לי ככה. תחילת חורף תשע"ו, לפני שנה וחצי, היה יהודי בחוץ לארץ, בפלטבוש. היה יהודי, שומר תורה ומצוות, והוא יש לו חנות גדולה שהוא מוכר שם משקאות. והוא היה, העסק הזה היה מכניס לו טוב, ברוך השם פרנסתו הייתה מזומנת לו בכבוד גדול. והוא מספר שב... אמצע, בתחילת החורף, אז כמה רחובות ליד, בא איזה גוי, ופתח בדיוק חנות שמוכרת משקאות, ונהיה מתחרה שלו. הוא אומר, ואני הרגשתי טוב, איך שהתנועה כבר נהיה דלילה יותר, הלקוחות כבר לא מגיעים, זה כבר לא אותו דבר, וכן על זה הדרך. הוא אומר, ואני מיד כשראיתי ככה, אז תפסתי את חובות הלבבות ושער הביטחון, ואני... מסתכל ככה שהכל מרצון השם, ומה שהקדוש ברוך הוא רוצה אז זה מה שיהיה לי, ולא צריך לדאוג. טוב, זה לא פשוט. הוא אומר, עברתי חורף, לא קל. הוא אומר, הגיע פסח, עברתי את פסח, החנות שלו הייתה ממוקמת באיזה בניין גדול, בקומה הראשונה. אחרי פסח, מכרו את הבניין, הוא אומר, והבעל הבית החדש הגיע לשם, אז הוא בא אצלו באיזה יום בעיר, הוא אומר לו, אתה מיותר לי פה בבניין, אני לא צריך אותך. אז הוא אומר, יצאתי משם וחשך עליי עולמי. אמרתי, ריבונו של העולם, טוב, בלעתי את הגלולה שבחורף שזה 5 חודשים, אמרתי, אתה מבין טוב מה שאתה עושה. אבל מה, עכשיו איפה אני אלך? הבית ימין הוא רואה, אין לי מכיר. בוכה, טוב. הוא אומר, נתן לו זמן עד שהוא יתארגן, עד שהוא יפנה את הדברים ועד שימצא מקום. הוא אומר שהוא, מאז שאותו אחד פתח לו שם החנות, הוא לא היה מסוגל לעבור ברחוב שם. הוא לא עובר ברחוב, כשהוא יעבור ברחוב, זה אמבולנס במקום. הוא מרגיש את הדופק שלו, ואז הוא בכלל לא עובר. הוא אומר, אבל באותו יום, לא יודע למה, אבל הוא עבר באותו רחוב. וכשהוא נסע, אז פתאום הוא רואה על החנות של אותו המתחרה שלו, שלט גדול למחירה. הוא אומר, שפשף את העיניים, מה זה אמת? אתה יודע כמה הוא גורף שם? מה זה? הגוי ישר... בקרבך יעלה מעלה מעלה והוא ירד מטה מטה.
הוא כל כך הפסיד, הוא מרוויח, מה הוא מוכר? ישר, רשמת מספר טלפון, מצלצל לבן אדם שם, אומר לו, תשמע, אני זה וזה, מהחנות הזה והזו, מה, באמת אתה מוכר? אומר לו, כן. אומר לו, למה, מה, זה לא מכניס? אומר לו, זה מכניס, מכניס טוב טוב. אומר לו, נו, אז למה אתה מוכר? אומר לו, תראה, אני יש לי כמה עסקים, בביזנס שלי זה לא מתאים לי. אבל תדע, זה גורף פה כמו שצריך. אז אומר לו, טוב, אני רוצה לבוא לדבר איתך, מתי אפשר? אומר לו, תראה, מחר ב-11 אמור לבוא איזה מישהו למסע ומתן. אומר לו, טוב, אז אני מחר ב-10. הוא מספר שמחר ב-10 למחרת, הוא בא וסגר איתו את הדברים, הגיע לעמק השווה, כשהבן אדם השני הגיע ב-11, אז אמר לו, טוב, זהו, נשאר פה קצת שריות של לחיים שעשינו, אבל מכרתי לו את העסק. הוא מספר שהוא חזר לבית, ואז הוא תפס את עצמו. הוא אומר שהפרסומת שם והשיווק, העבודה הכי קשה זה בשלבי ההתחלה. כי כשאתה פותח חנות, אתה צריך לפרסם את עצמך. הוא אומר, אני בתחילת החורף, הגיע לפה בן אדם, במרחק של כמה רחובות, ואני מסתכל עליו, ואני אומר, וואי, זה מתחרה שלי. ואני אומר, ריבונו של העולם, תן לו בשיניים, תשבור אותו, שלא יבואו אליו. ויושב בשמיים ישחק, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, אני יודע שאחרי פסח יבוא מישהו ויוזיז אותך מפה, ואני צריך להכין לך את הישועה, אז אני צריך להכין לך מקום שיש שם קליינטים טובים, שהקליינטורה עובדת שם טוב. אם אני אשבור אותו, אז לך לא תהיה עבודה אחרי פסח. אבל הוא צועק, הריבונו של העולם, מצילו, אני לא מבין מה אתה עושה. כי אתה לא מבין, כי הכבש לא מבין מה שהרועה רוצה ממנו. אבל הרועה רוצה לטובתו. והוא אומר, וזה מה שהאדם צריך לדעת, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובתו. מי יעמוד בסוד השם? לפעמים בן אדם רואה את זה אחרי כמה חודשים. לפעמים בן אדם רואה את זה אחרי תקופה קצרה, תקופה ארוכה. אבל הדבר הלמד מעניינו שהאדם צריך לחיות תמיד את האמונה והידיעה הזאת. שהקדוש ברוך הוא ידע טוב מאוד מה הוא עושה לבן אדם, והאדם צריך לדעת לא להתבחין ולהתמרמר לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, כל מה שאתה עושה זה הכי טוב שיש, הכי טוב שיש, וכשהאדם, הפסוק אומר, זובח תודייך בדנני ושם דרך הראינו בישע האלוהים, אומר רבי עקיבא איגר, אדם שזובח תודה לקדוש ברוך הוא, אדם שמודה לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש הוא סולל לעצמו דרך שהקדוש ברוך הוא יראה לו בעוד ישועות. זובח תודה, יכבדני, הוא מכבד אותי. אז ושם דרך, אותו בן אדם, סולל לעצמו דרך, שעוד הראינו בישועות. הראינו בישועות, הקדוש ברוך הוא עוד יראה לו ישועות. זה הדבר שאדם צריך. האם החיזוק שאדם יחזק את עצמו בקדושים תהיו, או לחזק לעצמו את האמונה בידיעה. יש לנו רק בהמשך, ואהבת לרעך כמוך אני השם. אז אומרים, זה מעניין לעניין באותו עניין, ואהבת לרעך כמוך. כתוב שכל אומן שונא את בן אומנותו. כל אומן ככה זה, אין מה לעשות, שונא את בן אומנותו. קולגה. ספר, לא אוהב שיש לידו עוד ספרים. הם מפסידים לי. חיית, לא אוהב שיש לידו חייתים. ככה זה. אולי בדרך אגב, כתוב שבבית הכנסת הגדול באלכסנדריה, כתוב בירושלמי, שכשהם היו מגיעים לבית הכנסת ענק, וכתוב שכשהיו מגיעים לשם, אז היית רואה שורה, יש שורה של ספסלים של חייתים, שורה של צורפים, שורה של סנדלרים, ככה שורות שורות. וזה כמו שיש שוק של סנדלרים של זה, ככה גם היו שורות איפה שיושבים בבית הכנסת. למה? כנראה מי שעמד שם, הגבאים בבית הכנסת היו חכמים גדולים. והם ידעו, בית הכנסת כזה ענק, אתה יודע מה שיכול להיות פה, כל בן אדם יביא את כל חבר מרעב, כל בן אדם יושב ליד החבר שלו, יפטפט בבית הכנסת, מה שיהיה שם לול של תרנגולים. מה אנחנו נעשה? אנחנו נעשה שורה של צורפים. כל אחד שונא את החבר שלו, אז בטוח הם לא ידברו אחד עם השני, יהיה פה שקט תעשייתי, ישר מתפללים. טוב? אבל הפסוק אומר, ואהבת לרעך כמוך, גם אם הוא צורף כמוך, גם אם הוא חיית כמוך, ואהבת לרעך כמוך, אתה יודע למה? כי אני השם, אני מסדר למעלה את כל הדברים. קדוש ברוך הוא למעלה מסדר, אבל מה, זה לא הוא ולא הוא ולא הוא. זה כמו שהיה פעם איזה אחד, שכשהוא התחתן, אז הוא התווכח עם אשתו. מה להיות? סנדלר או להיות שען? הוא אמר סנדלר, אשתו אומרת לו לא, שען. סנדלר שען, סנדלר שען, סנדלר שען. טוב, בקיצור, בסופו של דבר הוא החליט, שמעי, אני הולך, קונה את כל הציוד, אני סנדלר, לא שען. טוב,
אחרי 50 שנה עשו חתונת גיל הזהב, ואז הוא אומר לאשתו, את רואה כמה טוב היה שאני הייתי סנדלר? 50 שנה אני יושב פה, מעולם לא בא לפה אחד שבא לתקן שעון. את רצית שאני יהיה שען? מי היה בא לפה? אני איזה לטיפש אותה. אז אני, זה מה שבן אדם, זה מה שמגיע לך, זה מה שתקבל. ועבדה לך אחר כמוך, אני השם. גם אם אתה חושב שהוא בא, נכנס לגבולך, אני השם, הקדוש ברוך הוא יסתדר לך את כל מה שמגיע לך. ירדוף אחריך, מה שלא מגיע לך, גם מה שבתוך הכיס יברח ממך. זה גלגל שחוזר בעולם. את שבתותיי תשמורו, ומקדשי תיראו, אני השם. כתוב, חז"ל אומרים, אלמלא משמרים ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד נגלים. את שבתותיי תשמורו. האדם צריך לשמור שתי שבתות. אם אנחנו נשמור שתי שבתות, אז ממילא ומקדשי תראו, תראו, נראה עין בעין את בית המקדש, ייבנה במהרה בימינו אמן. לא עובד עליי לעולם, עובד על העמוד. רבי יחנן אליהו הנגשה אומר. גדל מקדש ברבה, ועל מה דיברה כרופא והמליך מלכותי וספח מוקנה וקרב ושכם. חי יכול וביום יכול ומחיית לכל בית ישראל, ועגלה ומנקרים ומאמן. ועל ישראל, ועל הבנה, ועל הבדיעות, ועל כל זאת, ותתת.